שלום ושבת שלום לכולם ולכל מי שמנוי ורשום לבית חב"ד וירטואלי ביוטיוב. לחיים, לחיים ולברוך ההתוועדות הזאת וכל ההתוועדות שעשינו לפני זה וכל ההתוועדות שבעזרת השם אנחנו נעשה אחרי זה. כולם יהיו מוקדשים לרפואת שרבת ותתחיה. לחיים, לחיים ולברוכה. אז ההתוועדות הזאת זה התוועדות מאוד מיוחדת. למה? מה כל כך מיוחד אתה בסדותי? אתה בפרנסת סוכת. אז מדברים על פרה אדומה. אז מה כל כך מיוחד הסבת הזאת שלא היה סבת שעברה? הסבת הזאת זה סבת החוני לבית וידגים את עמוד, שזה בעצם חג הגאולה של הרבי הקודם של חב"ד, הרבי הריין מהכלא ברוסיה, מהכלא הסובייטי הקומוניסטי. וחוץ מזה, אז בעצם השבוע הזה, הסבת הזאת, זה בעצם שבוע הבא זה בעצם יהיה השבוע האחרון של הקמפיין שלנו. הרי בהתחלה אנחנו תכננו לעשות את הקמפיין עד ג' תמוז, אבל פתאום נזכרנו שג' תמוז וי"ב וי"ג תמוז זה קשור אחד לשני. אז החלטנו בסוף להמשיך את הקמפיין. עד לי"ב וי"ג תמוז. ואחד הסיפורים הכי וואו,
הכי מפורסמים שהיה לרבי אריאנט ברוסיה, זה עם האקדח, שאחד החוקרים אמר לו שהאקדח הזה, הצעצוע הזה, הפחיד הרבה אנשים. אז הרבי הריין שאמר לו ככה, הוא אמר לו אמנם לא במילים האלו, אבל בסגנון הזה, הצעצוע הזה יפחיד אנשים שיש להם שתי עולם. הצעצוע הזה יפחיד אנשים שיש להם שתי אלוקים בעולם אחד, אבל אני שיש לי שתי אלוקים. הצעצוע הזה יפחיד אנשים שיש להם שתי אלוקים. בעולם אחד, אבל אני שיש לי שתי עולמות ואלוקים אחד, הצעצוע, האקדח הזה הוא לא יכול להפחיד אותי. ועוד סיפור, שפעם אחת באחד החקירות אני הביא אותו והוא אמר שזה פעם ראשונה שאני בא ואני שם לב שאף אחד לא קם. אז הם אמרו לה, אתה לא יודע איפה אתה נמצא בכלל, כאילו איך אתה מעז בכלל להגיד את זה. זה לא שאתה נמצא עכשיו בתוך הבית מדוון שלך. זה לא שאתה עכשיו נמצא בתוך הבית כנסת שלך. אז הוא אמר להם, אני כן יודע דווקא איפה אני נמצא. אני נמצא במקום שפטור ממדודה, כמו דיר חזירים ובית שימוש ושירותים. ככה הוא היה. הוא לא פחד מכלום ולא נתן לשום דבר לסבור אותו. אחר כך הרבי אמר שזה שהיה את שבטוב שינון 1990 פתאום מצח הברדל קרן וברית המועצות התפרקה, כל זה הרבי הריין הוא רק פתח את הדבר הזה. אחר כך זה התפתח עוד, אבל את הנקודה הקטנה הזאת הוא פתח.
איך אל דינדינסו התעקן בכלא והוא לא פחד מכלום שם. על ידי זה הוא גרם בעצם לזה שמצח הבנת ליפול. קיינו עמך ויתו אלוקנו אנו בנייך ויעטוב אבינו קיינו עמך ויעטוב אלוקנו קיינו בנייך ויעטוב אבינו קיינו שונך ויתור אבינו קיינו פניך ויתור אבינו אוי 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 בקיצור, עד עכשיו נזכרנו איך קוראים לפרופסור הזה. פרופסור זאב גרין, וולפגרין ובגלל זה ובזכות זה שקיבלנו עוד כמה וכמה מינים חדשים שהם עוד לא שמו את הסיפור של פרופסור זאב גרין. אז נספר את זה שפעם אחת הרבי הוא בעצמו סיפר את הסיפור הזה. והסיפור הזה זה עוד אחד מלמעלה ממיליון סיפורים שהרבי סיפר בית ועדיות. אז הסיפור הזה זה ככה, הרב מוטי פלר, השליח
למין המסבתא, זה עיר באמן בארצות הברית, עיר או עיירה בארצות הברית. והוא היה חדש. והוא חיפש יהודי. הוא אמר לעצמו, אם הרבי שלח אותי לפה, והסימן שאני צריך לחפש יהודי, אולי אני נמצא ואני יקרב אותו לרבי. הוא חיפש, ואז אמרו לו שיין איזשהו פרופסור, קוראים לו פרופסור זאב גרין. טוב. אז נשארנו בזה שהוא חיפש יהודים ואמרו לו לציין שחד, אבל הוא לא דתי. אז הוא אמר, טוב, אוקיי, יהודי הוא יהודי לכל החיים שלו. טוב. הוא היה פרופסור גדול. ולקבוע איתו פגישה, זה שעות על גבי שעות על גבי שעות. אז הוא קבע איתו, והוא בהתחלה חשב שהוא צריך כסף. אז המזכירה אמרה שכל מי שמתקשר, שכל רבי מפורסם שמתקשר עלינו, אז אנחנו תורמים לו. תורמים לו דולר אחד. טוב. ואז אמר, אני לא צריך את הדולר. טוב, אז מה אתה רוצה? אני צריך לקבוע פגישה עם הפרופסור. טוב. קבעו לו ביומן. והיומן זה הגיע בסוף. הוא מגיע למשרד של הפרופסור. והם מתווכחים ומדברים על הפילוסופיה ועל התורה ועל היהדות ועל הפילוסופיה. ואז השליח, הוא מסתכל על השעון, הוא קם, שם איזה משהו שחור, והולך לקרבי משנה. והפרופסור הזה, הוא היה בעלם. הוא חשב לעצמו,
אתה קובע שפגישה וכל כך הרבה אנשים מחכים לקבוע שפגישה בארבע עיניים ואתה קבעת שפגישה. אז מה אתה עומד פה באמצע הפגישה מול הקיר וממלמל? ואז הוא שאל אותו את זה, ואז הוא אמר, אני התפללתי עכשיו מנחה. טוב, ואני הולך להתקרב ליהדות, ואני מכיר את הרבי. ואני דיבר גם עם הרבי על הפילוסופיה ועל זה. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת, התוועדות ערב בין פרשת סוכת וערב בין תוכן לחג הגאולה י"ב וי"ג תמוז, בתקווה גדולה שתהיה כוסו מיד ממש, נזכה כולנו ביחד להתוועד עם הרבי בעיר הקודש ובהר הקודש ובבין סמיקדון סליסני, ותכף מיד ממש לחיים, לחיים ולברוכים.